הדברים נראים לי הרבה יותר פשוטים, כאילו הכל מסתדר לי. כל המפגש, רק הבנתי כמה אני צמאה יותר לידע. אז אני שי, מדריכת פילאטיס. התאמנתי אצל נעמה תקופה, ומאוד התחברתי בעצם לדרך שלה, לגישה שלה, לאופן שבו היא מעבירה את הדברים. כשנעמה סיפרה שהיא בעצם פותחת את התוכנית הזאת של המכה, אז אמרתי, וואלה, זאת הזדמנות בשבילי באמת לקבל קצת יותר, וגם באמת להעמיק בקלאסי, שזה מה שבאמת מעניין אותי. אני מרגישה שנגיד שאני מגיעה היום לשיעורים, זה לא מרגיש כמו לבוא ואז כזה הכל בבלגן. הראש מאוד מאוד מסודר, הכל מאוד מאוד ברור מה צריך לעשות. אם פעם הייתי מגיעה לשיעור והיו מצבים שהייתי אומרת לעצמי, איך אני מתקשרת להם את זה בצורה שהם יבינו. וזה מאוד פישט לי אפילו ברמת ההוראות, להנגיש להם את הידע הזה, וכאילו אני רואה שפתאום דברים קורים. הבנתי שבאמת אפשר להשיג תוצאות בצורה הרבה יותר פשוטה, זאת אומרת שאפשר לפשט את הדברים, ולא יותר מדי ללכת סחור בשביל להגיע בדיוק לאותו המקום, ופחות זהה ואנרגיה. אני מרגישה שגם מצאתי את עצמי, מצאתי את האנרגיה שאני רוצה להביא ולשדר, וגם מצאתי את האופן שבו אני רוצה להעביר. יש המון דברים שנפתחו לי, כאילו היו הרבה דברים שהרגשתי שיש לי איזשהו מכשול, וכאילו בתכלס אני יכולה הכל.